המצלמה שיפתח. האם אתם שומעים אותי? כן, כן, מעולה. אוקיי, טוב, אמ, אנחנו נדבר כרגע על משיכת שפע, משיכת שפע לחיינו. ברוך הבא, פלד, נועה, רוזנפלד אימפריה, אוקיי. זה השם או שזה שם של העסק? רוזנפלד. שם של אמ, העסק, שם המותג, שם, אוקיי. שם המותג האישי שלי עם המשפחה, אימפריה, מה העסק שלך? קואוצ'רית בחירות, יפה, יפה. אכן. אמ, מעולה. אז כמה מכם ניסו פעם לעבוד על משיכת השפע? זה מעניין אותי. כמה מכם ניסו באמת, עוד פעם, אני יועץ עסקי, אני מעביר כמובן תמיד אנחנו מדברים על שיווק, מכירות, פיננסי, הכל, אבל כמה מכם עצרתם ובאמת אמרתם, רגע, איך אני עכשיו מושך באמת שפע לחיים שלי? אני אשמח אם תכתבו, אחד, אם פעם ניסיתם להתעסק בזה או לחשוב על זה, ושתיים, אם אף פעם לא, אוקיי? אנחנו קצת בזום פעיל, כדי שאני ארגיש שאני מדבר זה. יפה. תודעת שפע, לדבר שפע, צצה. אז פלד, אף פעם לא התעסקת. אוקיי, אז זה הזמן. אני רוצה לדבר איתכם קודם כל על הכוח של התת-מודע. אוקיי, כמו שאמרתי לכם, אני הולך לשלב פה גם את הכוח של התת-מודע, שמה שיושב לנו, וגם לחבר את זה לעולם היהדות. אוקיי, כי זה האני מאמין שלי, שזה החיבור הכי זה. אז, אז בעצם, קודם כל אני אעשה ממש סקירה קצרה על העניין של התת-מודע. אנחנו קודם כל בהיותנו ילדים נכנסו אלינו אמונות או מעצימות או מגבילות. בדרך כלל זה ממש קורה מגיל לידה עד גיל משהו כמו 8-9. כל מה שאנחנו אומרים לילד ממש נכנס לו לתת מודע, ממש נכנס לו ונטבע בתוכו. עכשיו, מה זה הכוח של התת מודע? תראו, התת מודע בעצם מנהל אותנו. יש לנו הרי את המוח. מחקרים, יש כל מיני מחקרים, אבל מחקרים מראים שמה שאתם חושבים ורואים, ומה שאנחנו חושבים ורואים וחווים, זה בערך 3% מהמוח שלנו. זה אומר ש97% מהמוח, בעצם זה המוח האחורי, זה בעצם התת מודע. תבינו כמה כוח יש לתת מודע. התת מודע יכול לנהל אותנו, ולשנות לטובה או לרעה את כל החיים שלנו. מחקרים מראים, קודם כל, את הכוח שבתת מודע יש בלי סוף. אני היום נותן לכם בפינצטה כמה דברים. בואו ניתן לכם דוגמה של פיצול אישיות. יש אנשים שיש להם פיצול אישיות, אתם מכירים את התופעה? אחד, אם שמעתם על התופעה הזאת, שתיים, אם לא שמעתם בכלל. אוקיי? האם אתם מכירים את התופעה שנקראת פיצול אישיות? יופי. אז שמעתם. ויש מחקרים שמראים, דוגמה, סיפור מאוד מעניין. יש בן אדם, לצורך העניין, נקרא לו משה. משה, יש לו סכרת. סכרת ברמה שהוא חייב להזריק לעצמו אינסולין. ולמשה יש פיצול אישיות. ו... רגע, יש פה זה? לא, אתה לא משה. בסדר, פחדתי שיש פה מישהו משה, שלא תחשבו שאני זה. אז למשה יש פיצול אישיות, ובעצם גילו יש לו סכרת, הוא משה, אז הוא צריך להזריק אינסולין. אממה, ברגע שאותו משה עבר לבן אדם אחר, זאת אומרת לאישיות אחרת, לדוגמה לראובן, מה שגילו שמדהים הוא, זה שלראובן פתאום אין סכרת. אוקיי? ברמה הזאת. זה אומר שהבן אדם החליף את האישיות שלו, כל הגוף השתנה. מבן אדם שיש לו סכרת וחייב להזריק אינסולין, הוא הגיע לבן אדם שאין לו סכרת ומסוכן להזריק לו אינסולין. תבינו קודם כל את הכוח הזה שבתת מודע, שהוא מחליף אישיות, הוא אומר, אוקיי, אני עכשיו משה, אני חולה. אבל שעכשיו לא קוראים לו משה, אלא ראובן, הוא לא חולה.
עכשיו, אין ספור מקרים כאלה ומחקרים, אני ממש נותן לכם על קצה המזלג, אני לא רוצה לזלוג בזמנים יותר מדי, אבל שתבינו מה זה הכוח הזה. מחקרים אחרים מראים על, לדוגמה, סתם, על נשים מוכות. יש לדוגמה נשים מוכות בזוגיות, שחוזרות לבעל מכה בפעם הרביעית, החמישית או השישית. ובדקו את הדברים האלה, ובסוף זה איזושהי אמונה שנמצאת בתת ההכרה, שהיא לא מודעת אליה בכלל, שפשוט מובילה אותה כל הזמן לאותו סוג של טיפוס. זה מנהל אותנו בצורה מדהימה. אז אנחנו יכולים להגיע לרמה שאנחנו זוכרים מה קרה בעבר ביום ובתאריך שנבחר, כן? יש כלים, נקרא לזה היפנוזה, או כניסה לטרנס, לא משנה מה, בן אדם שחווה היפנוזה ומישהו עושה לו את זה, רופא או לא משנה מה, אפשר להגיע למצב שהוא זוכר מה קרה בשנת 2000, בשעה 7 בערב, מה ראית באותו שלב. זה הרמה של מה שיושב לנו בתת ההכרה, אנחנו רואים וזוכרים הכל, פשוט זה לא, אנחנו לא מודעים לזה. כחלק גם ממנגנון הגנה, כי אי אפשר באמת לחיות כל דבר שחווים. מה שנשאר לנו לעשות זה לבדוק מה יושב בתת מודע ולשחרר את אותן אמונות, תפיסות שעיכבו אותנו עד היום. יכול להיות שיש בן אדם שבאמת מנסה להצליח, הוא מנסה להגיע לשפע, ואפילו לפעמים גם מאמין בשפע, או לא משנה מה, אבל הוא מרגיש שאיכשהו ההצלחה או השפע, או לא משנה מה, יש דברים שחומקים לו מבין האצבעות. יש דברים שכאילו עדיין אפשר להשיג יותר. אז זה מה שאני רוצה שנבדוק פה כרגע. איך עושים את זה? אז קודם כל, אני רוצה להביא לכם תרגיל. זה תרגיל של פירוק אמונות מקבילות. כדאי לשבת עם עט ולרשום. יש לנו גם, כי שוב אין הקלטה, רק לחברים ב-VIP, שמי שירצה אחר כך אני אסביר על זה. אבל אין הקלטה, אז כדאי שתרשמו את הדברים, כי זה תרגיל סופר סופר חשוב. מה שצריך לעשות זה לרשום על דף את המילים הבאות: עושר, עשירים, כסף, שפע, עבודה. אני רוצה שממש תרשמו מה עולה לכם לראש, על כל מילה. אני ממש אולי מתלבט אולי לתת לכם ממש 5 דקות לרשום. מה אתם אומרים? יפה, את מקפלת כביסה, אבל איפה? וואי, אלוהים ישמור. לא, לא, לא. אבל, אבל אני אומר, בואי תרשמי, יש פה תרגיל שיכול מה זה, מה, אתה לשנות, רואה אותי? אוי כן, רואה ואבוי. אותך. לא, לא, זה הכוח אוי של התת ואבוי. מודע. אוי ואבוי, אוי ואבוי לי. הכל אני בסדר, מסוגלת. יפה. אני ממש מתלבט אם לתת לכם 5 דקות לרשום. קחו רגע, קחו ממש 2 דקות, תרשמו על דף את המילה עושר, עשירים, כסף, את המילים האלה, שפע, עבודה. תרשמו מה עולה לכם לראש על כל מילה, אוקיי? האם אתם רוצים לרשום או שאתם רוצים שאני ארוץ? 1, זה תן לנו רגע לרשום. 2, תרוץ, אנחנו נעשה את זה אחר. מי רושם לי? 1, זה תן לנו רגע לרשום. 2, תרוץ, נרשום את זה אחר כך. אז יש לי 2, 2, יאללה. אז נמשיך. אתם צריכים באמת לרשום, ומעבר לזה, אני רוצה לשתף את האסוציאציות. איזה אסוציאציות? על כל מילה ומילה. מה כי זאת זה בדרך אומרת? כלל הדעה הרווחת בעצם שהטמיעו לנו כשהיינו ילדים, וזו לדעתי אחת הטעויות שההורים שלנו והדור הישן עשה. דוגמה, רגע, עושר. מה? כן, כן. לא, אני מסתברת, אין לי צורך לכתוב את זה, זה תרגיל שהוא שגור כבר, מה שנקרא, בהכרה שלי. עושר סלש עשירים, זה בדרך כלל תמיד היו אומרים לנו, היה לו מזל. אבל זה כסף, בדיוק כן, העניין. זה בדיוק העניין. את צריכה לרשום את זה, כי אנחנו נעשה תהליך עם המילים האלה, אוקיי? אוקיי, מה העניין? שיש עושר, שאני אומר לך את המילה עושר, ממש צריך לחשוב רגע מה עולה לי לראש, בלי יותר מדי להתעסק. רק מזל, נוכלים, לא משנה מה. ממש נכון. לרשום, עשירים גם. לרשום, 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 זה חשוב מאוד לרשום,
כי אנחנו עושים תהליך עם אותם מילים. עכשיו, רשמתי לכם גם למטה, אחרי שרשמנו, תנסו להיזכר במילים ובמשפטים ששמעתם מאמא, אבא, אח, אחות, או קרוב משפחה שהיה לו איזשהו צעד בקטע הזה הפיננסי, ותרשמו אותם. למה? עוד פעם, אני מזכיר שכשהיינו ילדים, כל דבר שאמרו לנו נכנס לתת ההכרה. ואנחנו רוצים לתפוס את אותם משפטים מדויקים שאמרו, לדוגמה, לי אמרו כל הזמן, כסף לא גדל על העצים, אוקיי? זה משפט שרובנו שמענו. עכשיו, אנחנו לא תמיד יודעים מה נכנס לנו לתת ההכרה ומנהל אותנו ומה לא. אין לנו מושג. אנחנו מנסים לתפוס את כל מה ששמענו, כל מה שחווינו, בגלל זה תרגיל שכדאי לשבת איתו לפחות רבע שעה, אפילו 20 דקות, חצי שעה, וממש להיזכר, לעצום עיניים, להיזכר באמא, אבא, במשפטים וגם אפילו בהתנהגויות. אם עכשיו אחד ההורים היה מאוד חסכן ברמה הזה, אז לרשום את ההתנהגות הזאת. זה דברים שפשוט נכנסו אלינו ומשפיעים אלינו, אוקיי? אז זה לרשום. אחרי שאנחנו רושמים את הכל והכל, אנחנו מנסים להבין איך המשפטים האלו השפיעו עלינו. אוקיי? איזה התנהגויות היו בבית שהיו קשורות לפרנסה? כמו שאמרתי, יכול להיות אחד מההורים שמאוד חסך וכאילו אסור לזרוק שום שארית של אוכל. שוב, לא מצד בכך קמצנות, אבל כאילו לשמור. או כל התנהגות שקשורה לזה, פשוט לשבת ולרשום את הדברים. רק בקטע הזה של התרגיל, לפעמים נופל אסימון מאוד גדול. וואו, כאילו, יש פה המון משפטים שיושבים לי בראש, ואני יודע שיושב לי בראש, והנה, זה דפוס שכאילו היה אצלי כשכאילו בבית, וגם אני מרגיש שהיום זה יושב אצלי. היום זה אולי לא יושב אצלי, אבל אני רואה את זה בחיים שלי. אז זה שלב ההפנמה. אחר כך יש עוד פעם, זה תרגיל מאוד עוצמתי, כן? זה לא לבעלי לב חלש, אבל זה תרגיל שאפשר כמובן גם לעשות אותו על כל דבר, על זוגיות, סתם נגעתי בשפע, אבל אפשר לדבר שם על הרבה דברים. אפשר לעשות את אותו דבר על זוגיות, בן זוג, או לא משנה מה, אפשר בעוד דברים. יש פגישה עם עצמי הקטן. בגלל זה אתם כאילו באמת יושבים וכותבים את הדברים, אבל אתם נותנים ממש לתת מודע ומבקשים ממנו. תן לי רגע את הפגישה עם אני הקטן, ששם התחיל אותה אמונה, או שם נטבעה את אותה אמונה. אתם יכולים לראות פתאום את עצמכם ממש ילדים. אתם יכולים לראות את עצמכם מבוגרים, או לא משנה מה, אבל יש פתאום פגישה עם עצמי. עכשיו, חשוב מאוד שהפגישה הזאת, היא תהיה כאילו זה בן אדם זר, אוקיי? אני אז שהייתי עושה לעצמי, כאילו, שאני עושה את התרגילים האלה, אני ממש עוצם עיניים בחצי מדיטציה והכל, וממש רואה את עצמי הקטן, וזה פגישה כאילו זה בן אדם זר. ממש מדבר אל עצמי הקטן כאילו זה בן אדם זר. עכשיו, התת מודע שתבינו, שוב, במיוחד לאנשים שלא חיים את העולם הזה ולא מכירים את זה, מה שאנחנו נגיד לו זה מה שיהיה. הוא לא, בוא נגיד, הוא כמו ילד. מה שתגיד, יש אנשים שאומרים, אני לא קמצן. גם הוא לא מבדיל בין כן זאת אומרת, אין שלילה. זה בן אדם שאומר, לדוגמה, אני לא קמצן, אני לא אפגע. מה נכנס לתת מודע? את המילים הקשות, קמצן, אפגע, או כל דבר אחר. אוקיי? אז צריך קודם כל לדבר בחיוביות, וברגע שאנחנו עושים פגישה עם עצמי הקטן, בתת ההכרה זה סוג של פגישה שלנו עם התת מודע. ופתאום התת ההכרה, התת המודע, אומר, בונה, יש פה איזושהי פעילות, והוא מתחיל להאמין לה. אוקיי? זה כאילו משהו מציאותי שקורה. עכשיו, בפגישה הזאת, אחרי שעושים את התרגיל והכל, את כל מה שכתבנו, אנחנו בעצם מסתכלים, זה יכול להיות גם להסתכל מול מראה למישהי קשה, ופעם ראשונה להיפגש עם עצמכם. תקשיבו, זה שלב וזה תרגיל שאתם לא מבינים את העוצמות של זה. פתאום לראות את עצמכם ולדבר עם עצמכם, אולי זה נשמע מוזר,
אבל זה חיבור מדהים. ומה אומרים שם? קודם כל אומרים אני אוהב אותך. ממש ממש אומרים ומרגישים את האהבה שלכם אל עצמכם, אבל כאילו זה בן אדם זר. זה יוצר חיבור אלינו לתת מודע. יש פה, שוב, אני נותן לכם ממש את התרגיל, אבל יש פה המון המון, כל הדברים האלה, זה על סמך המון מחקרים והכל שמראים איך בעצם אתה יכול לסנכרן את עצמך עם התת מודע ובאמת לעשות שינויים. אז אומרים את זה, אחר כך אומרים תודה על התכונות, תודה על שאתה ככה וככה, תודה על מי שאתה, תודה על זה שאתה א', ב', ג', ממש זה עוד פעם, יוצר את החיבור וההזדהות. אחר כך אנחנו מאחלים איחולים. אני מאחל לך ואז את כל ההפך, זה למה אני רוצה שתרשמו, אנחנו רושמים את כל ההפך מאותה אמונה שכתבנו מאחורה. לדוגמה, אם כתבנו על השירים שהם נוכלים, מה ההפך של נוכלים? זה אנשים ישרים, אוקיי? אז אפשר לאחל איחולים, לדוגמה, שקשורים לאותם היפוכים מהאמונה. או חשבנו שאושר זה רק מעבודה קשה ויזע ודמעות. מה ההפך של זה? זה שאושר בא בקלות, אוקיי? אז לדוגמה, אתם יכולים להגיד לעצמכם הקטנים, האושר, האושר הזה, אני מאחל לך שיגיע לך בקלות, בלי, לא בלי מה, אלא מה אנחנו רוצים שיהיה. ולהגיד גם, אני מאמין שיש בך את היכולת לעשות שינויים מיידיים. אני מאמין שיש לך את היכולת לעשות עכשיו את השינוי. זה ברגע יכול להשתנות, אוקיי? תקשיבו, אני אספר לכם על עצמי, לי היה מאוד קשה, אחרי, שוב, הייתי בצבא, בקרבי והכל, וזה גרם לי לשנוא לעשות ספורט, לעשות הליכה והכל, כי עוד פעם נקראנו בצבא, וזה גרם לי לסלוד מזה. עכשיו, הייתה תקופה שמאוד רציתי לשמור על בריאות ולרדת במשקל ולא משנה מה, ופשוט לא יכולתי, הצבא, כמו שהוא גרם לי לסלוד מטונה, הוא גרם לי לסלוד מאימונים פיזיים. ולמדתי את זה, זה היה לפני המון שנים, ובעצם עשיתי את התהליך הזה על באמת כושר, על להיכנס לזה. עכשיו, עשיתי את זה עם יותר הרפאיה ומדיטציה, ככל שאנחנו עושים את זה יותר בהרפאיה, זה נכנס יותר לתת מודע, ותוך פעמיים, אפשר לעשות את התרגיל הזה של לדבר מול עצמך כמה פעמים, תוך פעמיים השתניתי בטירוף. אני מדבר איתכם על שנים שסלדתי מלעשות כושר ובריאות והכל, ואחרי פעמיים אמרתי לאשתי, יאללה, את באה נעשה הליכה, יאללה, אני בא עכשיו יותר לשמור קצת באוכל. היא כאילו הייתה בשוק, היא אמרה זה לא אתה. אז זה כוח שיש לתרגילים האלה וזה מדהים. הלאה. בואו נראה רגע איפה אנחנו. אוקיי. חרטה וניקוי. תראו, אתם לא מבינים כמה כוח יש לכל מילה פה. כל מילה שאני אומר לכם, כל תהליך, יש פה כוח אדיר. יש כוח, זה בעיקר בא מעולם היהדות, כוח החרטה. בן אדם יכול, ופה אני גם מתחיל לחבר גם את עולם היהדות לזה, בן אדם יכול לקרוע גזר דין של 60-70 שנה בחרטה אחת אמיתית מהלב. מה זה אומר? בן אדם יכול לכתוב והכל, ובכוח של חרטה אחת עמוקה ובאמת מהלב, הוא יכול באמת לשנות את כל המציאות הזאת. זה בקטע הזה. אומרים, אני לא יודע כמה אתם מכירים, אתם מודעים לזה שיש לאנשים מסוימים יכולות כישוף בעולם? תרשמו אחד אם אתם מודעים לזה שזה קיים, שיש כוחות כאלה, אוקיי? 2 אם אתם לא מאמינים שזה קיים. אוקיי, אז יש לנו 1, יש לנו 2, 2, אתם לא מאמינים שזה קיים, אוקיי. אז, ואתם מאמינים שיש יכולות בצד השני, זאת אומרת, של, בוא נגיד, מקובלים או רבנים או לא משנה מה,
ביכולות של ברכה ובאמת לשנות מציאות. 1, מאמינים, 2, לא מאמינים. בואו נראה. 1, מאמינים, 2 זה לא מאמינים. אוקיי, יפה, מאמינים. אז תרשו לי לחדש לכם, שכמו שיש את כוחות הטוב, יש גם את כוחות הרע, אוקיי? היה את זה גם בתנ"ך, בלעם הרשע, בלעם הרשע, מי שזוכר או לא זוכר, בוא נגיד, הוא היה נביא סוג של בדרגת משה רבנו, אוקיי? הוא היה, הקדוש ברוך הוא נתן גם לגויים בעצם נביא כדי שהם לא יגידו, היי, אם היה לנו את משה, אז אנחנו גם היינו במצב של בני ישראל. הוא נתן להם את בלעם הרשע, בלעם בא לקלל את ישראל, היו לו כוחות, בלק, שוב אני אתן לכם זה, בלק בא, אמר לבלעם בוא תקלל את ישראל, שהוא בא לקלל, בעצם הקדוש ברוך הוא הכניס לו ברכות. יש, כמו שיש כוחות בטוב, יש כוחות ברע. עכשיו, ידוע, היום זה פחות מוכר, אבל פעם היו הרבה עניין של כישופים והכל, היום פחות זה, בגלל זה אתם לא חיים את זה, אבל פעם זה היה מאוד נפוץ. וכחלק מהעניין, כדי לעשות כישוף כוח תומה ולהפעיל כוח תומה בעולם, הם לא היו יכולים שיתבק בהם שום טוב. אז מה הם עשו? הרי כל בן אדם, לא משנה מי, יש בו גם משהו טוב. מספיק והוא נכנס בדלת, ומישהו בא אחריו והוא שנייה שם את היד כדי שיהיה לו פתוח, זה מעשה טוב. מספיק הוא שאל את אמא שלו, אמא מה קורה, מה שלומך, זה מעשה טוב. אז גם הרשעים או המחשבים או לא משנה, היה תמיד משהו טוב. הם, כדי להצליח לחשף מה הם היו עושים, הם היו מתחרטים על הדברים הטובים שהם עשו. ברגע שבן אדם מתחרט לטוב ולרע, או על הדברים הרעים שהוא עשה, או על הדברים הטובים, הוא בעצם מוחק את זה. שוב, חרטה אמיתית, מעומק הלב. אז זה ידוע וזה היה, וזה רק מסביר לכם את כוח החרטה. אז אפשר להתחרט גם על כל אמונה שספגתי בנפשי, שהושפעה מאותן דוגמאות האלה. אפשר ממש להגיד, אני מתחרט מאותן אמונות, אני משחרר מעצמי את כל הדרכים והאמונות האלה, וברור לי שבהווה אני יכול להיות שונה כראוי לי מצד שורשי ויחוסי, כן? כבני מלכים אנחנו. אז זה כוח של חרטה, ואם כיוונו נכון ואמונה נכונה, הבן אדם יכול ברגע למחוק ולמחוק את כל האמונות האלו שהוא רשם לפני זה. הלאה, דיברתי על זה, אחרי שעשינו את הדברים האלה, אני רוצה שתהפכו את אותם מילים, מה שכתבתם בהתחלה על עושר והכל, הדברים הלא טובים, להפוך אותם, ואחר כך לכתוב מכתב לעצמי עם המילים הטובות, אוקיי? ממש להפוך, אם כתבתי עושר, עשירים זה נוכלים, או לא משנה מה, אני הופך, מה ההפך מנוכלים? אנשים ישרים. אנחנו כותבים מכתב לעצמנו, ואומרים בצורה הזאת, לדוגמה, אני יותר ויותר, או לאט לאט, מבין שכסף זה ברכה, והוא יעשה אותי אדם נדיב שמשפיע לטובה על הסביבה שלו. תודה. מה יש במשפט הזה? זה בעצם משפטים ההפוכים ממה שדיברנו עליהם בהתחלה, אוקיי? אם לדוגמה פה נתתי כסף זה ברכה, אז לא משנה, זה אם מישהו רשם שכסף זה מביא צרות, בסדר? אז אנחנו רושמים את ההיפוך של הדברים במשפט. חשוב לקרוא את זה 3 פעמים ביום, שייכנס לתת המודע. בוקר, צהריים וערב. למה דווקא בוקר? כדאי כשקמים. כשאנחנו קמים, אנחנו במצב שהוא כזה מעורפל. זה מצב שהתת מודע פעיל. זה כמו שאתם עכשיו תנהגו ברכב, ולא תשימו לב, ופתאום הגעתם ליעד, פתאום הגעתם לבית או לעבודה. הייתם במצב שנקרא מצב טרנס, מצב שהתת מודע פעיל, והמודע הולך לטייל. בבוקר אנחנו גם הרבה פעמים ככה, בבוקר שקמים, בערב שהולכים לישון, הרבה פעמים אנחנו ככה, אז כדאי מאוד להגיד את זה בזמנים האלה, כי אז התת מודע פעיל וזה נכנס לו. בואו נדבר בגדול על צינורות השפע היהודיים. ופה אני עוד פעם מחבר את עניין השפע. יש לנו את הכתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד ויסוד מלכות. מעניין אותי לדעת אם אתם שמעתם עליהם פעם.
על הספירות, זה בעצם 10 ספירות. 1 זה שמענו, 2 זה לא שמענו. האם שמעתם על הספירות? 1 זה שמענו, 2 זה לא שמענו. אוקיי, לא שמעתם. אז נועה, כן, זה. ביהדות יש צינורות שפע. הם נקראים 10 ספירות, לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל זה בעצם צינורות שפע. ולפעמים יש סתימה בצינורות, זה ממש ככה, זה כוחות רוחניים שלפעמים יש בהם סתימה. עכשיו, יש מצד אחד, אומרים ביהדות, בוא תגיד על כל דבר, גם זה לטובה, כן? לא משנה מה קרה, בן אדם אפילו עשה תאונה, לא משנה מה, גם זה לטובה. כי ברור לנו, וככה זה לפי היהדות, כל מה שקורה לנו הוא לטובה. אממה, אנחנו לא תמיד מבינים את זה. בן אדם יכול, לדוגמה, יכול לנסוע ברכב, לעשות תאונה, והוא מתעצבן, וואו, איזה באסה וכל, ועלה לו כסף, אבל הוא לא ידע שהיה עליו באותו רגע גזר דין של לא משנה מה, פגיעה בנפש, והמתיקו לו את זה, אמרו, אוקיי, בזכות מעשה שהוא עשה, עכשיו הוא לא ייפגע בנפש, בוא נעשה שהוא ייפגע רק בכסף, בממון. אז הוא מבחינתו עשה תאונה, שילם עכשיו לא משנה מה, 10,000 שקל, והוא מתעצבן על זה, אבל אומרים, היי, תגיד גם על זה לטובה, כי אתה לא יודע מה נחסך לך, וכל דבר שקורה לך זה לטובה. אז יש המון דוגמאות, אבל זה הרעיון. הצד השני זה לצפות ולקוות לישועה. זאת אומרת, רגע, אם אתה אומר לי דביר, לא דביר, אם אתם בתורה אומרים, תגיד על כל דבר גם זה לטובה, אז איך מצד שני אתה אומר לי, כל הזמן תקבל ישועה? אבל רגע, כל דבר שקורה לי זה לטובה, אז מה אני צריך לצפות? מה שקורה לי זה לטובה וזהו. אז יש לנו, ואפשר, זה עוד פעם, זה כוח רוחני מאוד גדול. מאיפה מגיע בעצם השפע? אז יש בעצם את הספירות התחתונות, אוקיי? שזה חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. זה בעצם פה מגיעים אלינו רחמים שלא תמיד מובנים לנו, אוקיי? כמו שאמרתי, בן אדם יכול להיות שלא משנה מה, או מישהו פספס את האוטובוס והתעצבן על זה, אבל בזכות זה שהוא פספס, בעצם הוא התעכב ובדיוק עבר לא משנה מה, מחבל והוא ניצל, אוקיי? אז זה משהו שבא אליו ברחמים שהוא לא מובן לו, או מישהו שכל החיים ניסה לעבור טסט ועשה המון שיעורי נהיגה, וכל הזמן התעצבן למה הוא לא עובר את הטסט, ואחרי 10 טסטים, בטסט ה-11 הוא עבר, ישר עשה תאונה ומת, אוקיי? אז היה אצלו רחמים, הרחמים היו, אתה לא תעבור טסט, אבל הוא לא הבין את זה. אז זה בעצם שפע שמגיע מלמטה. אנחנו יכולים לבקש, וזה העוצמה ביהדות, מה שאנחנו מאמינים בו זה מה שיקרה. אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לנו רחמים מובנים. מאיפה זה? זה בעצם מהספירה, ספירת הכתר, אבל אפשר באמת להגיד ולבקש, אני יודע שהכל לטובה, ומה שקורה לי לטובה, וגם הבאסה על X, Y, Z זה לטובה, אבל בבקשה, להבא, אם אפשר לתת את זה ברחמים שאני מבין. אני יודע שרחמים זה פרנסה בשפע, אני יודע שרחמים זה להצליח במבחן, בטסט, אני יודע שרחמים זה להצליח להתפתח עם העסק, זה שיש לי משפחה בריאה. אז ברגע שבן אדם מבקש את זה בצורה הזאת, הוא באמת יכול לקבל את זה. העניין הוא לדעת איך זה מופעל, ולבקש את זה. ועוד דבר אחרון, יש לנו את העניין של והתחנן אל השם בעת ההיא. משה רבנו בהר סיני, בא ומתפלל אל הקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. ואומרים, שוב, הקדוש ברוך הוא לא רצה שייכנס וכולי, יש פה גם עוד דברים מאוד זה, אבל הוא כמעט נכנס. למה? כי הוא ביקש לא מצד מעשיו,
אלא יש כוח שאפשר לבקש ממנו דברים, לא משנה מה אתם רוצים, אם זה בכסף, במשפחה, בזוגיות או לא משנה מה. כשאתם מבקשים מהקדוש ברוך הוא משהו, לא לבקש מצד מעשינו, אלא מאוצר מתנת חינם. משה רבנו בא וביקש מאוצר מתנת חינם, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תפסיק להתפלל, כי אז אני אהיה חייב לעזור לך. אוקיי? זה על משה רבנו, אנחנו כן יכולים. אבל כשאתם מבקשים משהו ואתם רוצים שפע מסוים, לא משנה במה זה, תבקשו מאוצר מתנת חינם. בבקשה השם, תן לי את הכוח בזכות אוצר מתנת חינם.